אז מה קורה חברים? כאן פלג ועוד סרטון חדש. וכאן איתי עומרי, שגם עושה עכשיו סרטון. ויאללה, בואו נתחיל. חברים, כאן עומרי ועוד סרטון. היום אנחנו נוכלים פה עם דוד שלי, אנחנו באותו סרטון. אנחנו באותו... אנחנו עושים סרטון שלנו ביחד. עליתי ל-13,000 גביעים. אני עליתי ל-8,400. ראונד 1. יור טרן. זה מה ש... אוקיי. עם כל הפרסים התורות. איזה פרס פרס בטוח. זה מה שעשו היום. מה? טוב, אני אתחיל בסיר. את הדבר הזה עשה יור, זה מפוצץ רגיל, גדול. הוא נבדוק טוב. זה עוזר לי עם הכובע. יתרון ששמתי את הכובע. לא, זה לא עוזר. כי כשאני שם את כל הדברים, זה מפוצץ אותם. זה לא. זה כן. זה לא. זה כן, אבל אתה רוצה לראות, זה כבר קרה לי פעם. זה לי זה לא. נכון, אני מתחיל. יאללה, בואו נשחק. פה גם אני התחלתי, אבל לא נורא, אני מנצח אותו אחרי. שמה לקחו לי מאיים. לא אגזים אבל, תאר על המילים. יאללה, אני הולך לנצח את זה. תודה אדוני. אקסטרמו לקחו לי מאיים. עוד אקסטרמו. תודה לך עומרי. עוד אקסטרמו. ועכשיו בוא נפיל. אתה רוצה שנראה? נכון, צדקת. אתה לא מוציא לי. יו, יכלתי לעשות עכשיו אקסטרמו. אבל הוא השאיר לי אקסטרמו. כפי שהיה צפוי ממנו. עוד אקסטרמו. איזה קל זה לנצח. דוקטורים כבר נפוצים. יאללה, בוא נחליף. תקסטרמו. פופ. לקחנו את האדומים. וניצחנו! לא בטוח. עוד אקסטרמו. רוב סיכויים ש... יש! ניצחתי! אל תחפון אותו, נראה שבטח. ניצחת. מוזרות. ניצחתי. יאללה. בוא נעשה עוד משחק. יש לי סופר ספין. לא סופר. איך סופר ספין? לא סופר. שתי ספינים. שתי גלגלים כאלה. אני רואה. אין לי תוכנית לגל אחד. כל אחד עם הסרטון. נו לא, יו, זה המשך הזה יופי. תביא לי את הסגול. יופי, יופי, זה גם טוב. קח את זה, לא, אל תיקח. אני לוקח את זה שיביא לי את הכוכבים. שחיתי פה מאוד רע. נראה לי שפה אני אקבל את מה שרציתי. חכה, פה כמה קבלו? אני צריך כוכבים, החלפות. מה, זה באפה. בטח. זה בורק כמה שבועים, אני זוכר. אני חושבת שבועים. אתה יודע שגוזל שורה. תראו, אשכרות שאתה מגיע לשפשתם. זה קצר. זה קצת רצה. זה 3,000 גביעים, אומרים. נו, זה קצת. זה 30 ניצחונות. נו, זה קצת. זה לא. זה קצת. זה לא. איך אין לך פה? איך אין לי? תביא את החיבור. הנה, זה נכנע. חכו רגע. הנה. אני אתחיל בחלל. גם טוב, לא הביא לי מה שרציתי. ולא נשמע. שאלתי פה עם חללית. יאללה, יודעים מה נשחק. אני נגד קובה. קובה. ואני לא מתחיל. יאללה, בוא נשחק עם הישוף הפעם. פעם בטח נתחיל. יאללה. בבקשה, בבקשה, הוא מתחיל. יש!
יופי, אם הוא עכשיו עושה את זה, אז יש לו מהלך של שש. יש מגרוע, אני מה? עושה את זה מהר. זה כחולי. יאללה, היה קל לנצח. זה פשוט קלול. בזבז אותו, חבל לסכום. כן, סיב, זה לא יפגע לך. רק באחד. טוב, לא נראה. זה כבר הכלום בביש. תחתי. אוקיי. אוקיי, נצחתי, נראה לי. גם אני נצחתי. היה נעים מאוד לנצח אותך. זה התור החורות שלי? עכשיו אני אצבב. אני לא אשתמש בזה. אה, אתה מתחיל. תחפור. עוד אקסטרים, למה הרשת? לא נורא. תראה, אני על 105 ועל 69. קראתי אותו. שנחוצים. תרבור עשיתי. ניצחנו. לבלבל. וניצחתי לך. גם אני ניצחתי. 146? 69. בוא נראה איזה פרס אני קרוב אליי. יאללה, יודעים מה? שארבע ניצחונות ואולי אני אקבל לעמוד אחד מהספר. בואו נציץ. עמוד ראשון חסר רק סטיקר הזה, עמוד שני רק סטיקר הזה, עמוד שלישי רק את זה. יכול להיות שאני אקבל אחד מהם. אם אני אמשיך את הסרטון. מה אנחנו נשאר? זה בתחול קל, 100 בול, 60 בול. אוקיי, יאללה. בואו נתחיל. סטיקר שש. אם אני מתחיל זה כן. יש לי פה שתי סטיקרים. יש. תמיד יודע ויון שוב תראה על ההתחלה אמרו על ההתחלה וגם לא השתמשתי בהם מה היה על ההתחלה? על ההתחלה יום שוב וגם לא השתמשתי יאללה ניצחנו טוב חברים כבר על 50. מה אתה מתאר לך להעלים את הלעלה החיים? כבר לבזבז אני די. יאללה, ניצחנו את החברים. תראה, גם לא יהיה לו. שים לב. שים לב כמה קל נצח אנשים שלא חושבים. דווקא לא יודע, אני חושב את זה. אני חושב את זה, אני חושב את זה. לא, כי הוא שתמש בזה. וגם בזה. טוב, טוב. טוב. אני לא רק אוהב אותך. נכון, כי הוא משתמש. מן הסתם. אם אני הייתי משתמש, הייתי מגיע ל-100. יש לו אקסטרה מול. הוא יצטרך לראות עיוור כדי לא לראות את זה. אבל הוא ראה את זה. צריך לראות עיוור כדי לא לראות את זה. אני זה. אקסטרה מול. בקלים. זה עוד יותר קל. אוקיי, הוא הגיע ל-100. זה הולך להיות קל. תעשי לי, תעשי. טוב, אז זה על שבי שבי. ברור שנצחת. לא יכולת להביא לי אקסטרה מול. דיברת על אקסטרה מול, קיבלתי אקסטרה מול. ניצחתי. איזה קל זה היה. אני חייב להתמתח ולהתפלל שזה לא יביא לי. אז היא לא, אבל לא משהו טוב. שיכול לנצח. אקסטרה מול וניצחתי.
אוקיי, ניצחנו את זה, ניצחנו, תראה עמרי, תראה! דווקא לא בטוח, כאילו נראה לי... כן בטוח, ניצחנו. יופי. ניצחת עבודות? כן, עבודות ניצחת. ניצחתי. גם אני ניצחתי. מה עוד הכל? נרנרו, ניצחתי זה. ניצחתי בקהל. ניצחתי אותו בהפרט של 7. נתן 50 קומץ. 1300. שתי ניצחונות? 3 ניצחונות בעצם. ויכול להיות שנשנים את הספר. אל תשים את זה. אל מגנטו. אני רואה לך שאני שם. Round 1. Opponent's turn. אולי אני זה ישים את ה... אני הכי אוהב לשים או רגדן או ויני, למרות שיש לי 2 ויני ו1 רגדן. טוב שלא עשה כלום, עדיף. רגע, בא? מה זה, הוא חזק? יופי. שיר לי אקסטרה מוף כחולים, לא סתם אקסטרה מוף. אקסטרה מוף כחולים. תראה אמרו, שיר לי אקסטרה מוף כחולים, בזכותו אני ככה. איפה? שיר לי אקסטרה מוף כחולים מקודם. יופי, תמשיך להביא לי מזל טוב. תמשיך איפה שאתה, אתה ריצור. אתה בקצב מצוין עם המצוינות אליי. ומה שאני מתחיל... יאללה, גם אפילו לא... הוא אפילו לא השתמש בזה. לא, לא השתמש בזה. רק אם נשים פטיש. אוי, לא, נגד דוקטור. לא, זה לא טוב. אבל אתה תנצח אותו, אומרי. אתה ניצחת. לא. אוקיי, הוא חלש. אין לי טעם לעשות משהו. בוא נקרא אותו. אקסטרמו. עוד לא, כי אני מנסה לקבל כמה שיותר כוכבים. כבר יש לי איזה 1000 ומשהו כוכבים. אז אני אעשה כמה שיותר להקשות עליו ולהעריך את המשחק. רעיון טוב. שיסבור. מי רוצה לנצח אותי מסבור. עוד יופי. כבר קיבלתי 2 מיליון. יופי, כוכבים, מה שהייתי צריך. יאללה. אני אחליף את הברקים בפצצות. ונשחק עם הזחל שלי 4 שקיבלתי היום מהעמוד. כן, אני שלח לי סטיקר שעזר. וואו, שעזר הרבה. Round 1. Opponent's turn. אוקיי, נראה לי שניצחת. ולי, נראה שאני ניצחת. אוקיי, תמשיך, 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 תמשיך ותמשיך. אוקיי, ניצחת אותו. לי? כן. לא בטוח, דוקטור יכול להפתיע. מה זה, הוא טוב. דוקטור הוריד דיבר. תראה, אמרי. הוא גרוע. כי אני אותו, תחלי. בשבילי, שחקנים אחרים הוא טוב, בשבילי הוא גרוע. אבל לא בטוח שאני מנצח כי הוא מגזים. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא, למה עשית את זה? חייב לי כתבי חכם. גם אתה חייב להיות כזה? מעצבן שאתה משאיר לי את פרמור. 1 ולא 2. עוד חללית. כבר עשית. טוב, בגלל שהוא השתמש. אין טעם בזה, לא היה בזה טעם. לא היה לו טעם לעשות את זה. שניצחתי אותו. ניצחתי או לא? ניצחת. לא בטוח. דוקטור יודע להפתיר. יש לו פתיר. כי הוא די חזק, אני... הוא? לא, זה שנגדך.
נראה לי שהוא כן ינצח אותך. אתה או אתה נראה לי שאתה איתה? אין לי מצב. אני יכול גם להתערב איתך. טוב, אני אכבן לך לקחת את זה. תעשה כבר! לא ניצחת, לא בטוח, לא. זה יכול להיות. נו! כמה אקסטרה מובים יאללה, זה בן שקמתך. הנה, רואה, אפילו לא הסתרש. די! אני ניצחתי, אפילו לא הסתרש. די! די, נו! איזה חופר אתה! אני צחקתי אותך, אני צחקתי אותך. לא, אבל לא יהיה לי כניסה. בואי לה, בואי לה. עליתי לכך. טוב, אני צחקתי. אקסטרו מוב! לא! אוקיי, זה יצא לי. סיימת? חולים. אקסטרו מוב! אומייגה. בוסטר רדי. אין אתם שם נפסים. הכל רגע רואים מה החברים לא שמוצא. כן, לא נשאיר אקסטרו כי הוא מעצבן כל כך. כן. אוקיי, יפיד. יאללה, נצחתי. אתה תהנה מהניצחון הזה, אבל פעם באה אתה כדי שאתה תפסיד לי על ברור. אני אשחק עם דאפי דאק. בעבר. מה אתה רוצה? הוא אומר את זה בעצמו. יאללה, אני נגד... אני נגד קופיקו. נגד הקוף. מה? חייב להיות מעצבן. אתה יכול קצת יותר שקט, עמרי? מה בבי פוקס? מה? יופי, יופי, במהלך אחד הוא מסק 12. לא יאומן. במהלך, ואני כבר על 91. אני ב-21. אבל זה לא קוף, אתה יודע. זה קוף. אני קורא לו קוף. חדרה שומה, תדעי נתן. אוקיי, בבקשה. אוי, אולי. לא, שאלתי. למה אבינו? איך קרות שנייה מגיע? שוק. אק, לבור. אני מבינתי שמה לך זה. אק, תגיד. יופי. תודה, רבותיי, תודה. דפי דק. אבל למה דווקא את אלה? איך זה לא מבין? איזה מעצבן, נראה לי שהוא ניצח. היית מביא אקסטרה מוב, הייתי כמו הוא לא ניצח. מה זה אמרו, ניצח עומרי? אני בחכה. טוב, חליבה ניצח, בזה אני לא אשקר. מאוד לא. תראה. הוא אוכל 50. חסר לו עוד 150. חסר לו עוד 200 לנצח. לא עוד 200. לא נורא, הוא לא נצח. זה כמה זה כמה יותר מיליח. חשבוד. מי? זה צחוק.
אוקיי, הוא ניצח נראה לי. אולי! אוקיי, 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 קאטו. אוקיי, הוא הפסיד. תרם לי. ביי, ביי. אוקיי. אולי פסיד. ניצח אותי! אני רוצה למחוץ אותך. למה דווקא לי זה קורה? אוקיי, אני לא משחק עם ויני. זה הפסד מובטח. זה הפסד ניצחון מובטח. אם היה לי חיילית, הייתי משחק. על מה שאתה עושה את זה, אל תראה את האקס המוב הזה. על מה אני? אל תראה אותי. הוא לא עיוור, זה עומד לו מול הפנים. הוא לא, הוא עיוור. מה? הוא עיוור. הוא לא רע? כן, הוא לא רע. הוא עיוור. אקס המוב. אוי, זה איזה שם בקיצור. זה לא הגיע לו. קל ניצח. זה ברור, רד סיפור שהוא לא הגיע לו. אוקיי. אוקיי, אוקיי. אני 21 נגד העצמן הזה שאני נמחוץ. קל! חלש לי קורס את העוד הזה, שחק את זה. יופי, יופי, תעשה את האקסטרם ותפטר לי. אני פטר לך. הוא מטורף אל הדבר. כי הוא שם את הכוכבים. אה, שתגור, לא שתגור. תשלח לי אם יוצא לך, אוהב את המתקפוציה. אה, לא. מה אמרת? לא, לא זה. אשכרה אמרת משקפיים. את זה יש לי, לא. את המשקפיים כבר יש לך. כי אמרת שיהיה לך שתיים, אז אתה תשלח לי. אין לי שתיים. אין לי משקפיים. ויש לך ביצור. איזה משקפיים? לא, בעמוד האחרון. אקסטרה מוב. אוקיי, הוא מטורף. טוב, לפחות הלכו לו שתי עטרות. בוא נעשה קאט, אם יוצא לי. זה נחמד. תביא. למה את הכתומים האלה? זה טוב, תראה כמה זה מביא. זה לא מביא הרבה. תראה כמה. זה אקסטרה מוב. אין לי כזה תורה. איפה עוד אקסטרה מוב? טוב חברים, אנחנו... אופה. אוקיי, אה, כן, כדאי. למה קשה לנו? או כדאי לי. נו, זוכן סופסטה. לא סופסטה, ספיר. אני עודה לי מסתור. לא, לא, זה לא. יו, תביא לי אקסטרה מוב בפוקס. אקסטרה מוב של פוקסי. אני... אין לי כוח, אני אגב אתכם. אוקיי, ניצחתי, עמרי. עמרי, מה אתה אומר? ניצחתי, הפסדתי. כמה נקודות? אני על 181 והוא על 153. אבל אין קליטה. אין שם קליטה. ניצח או הפסיד? ניצחתי. לא, הפסדתי. יש לו אקסטרה מובים. לא! לא אמרתי לך. קנו לי אקסטרה מוב הזה. לא גבוה, לא. לא! תוריד לי לו! לא, אני מזלת. מה? קל. מה לקנות? מה? לא, לא שווה לך לקנות. יהיה לי שווה לקנות חללית. שאתה אמרת שהיא טובה לעמוד לזה. ואני מנצח איתה, לא משנה מה. מה זה חללית? גם יהיה נגד ביליגון. אז שיחקת עם חללית? פעם אחת יצא לי לנצח. איך עם חללית? ראונד 1, אופוננטס טרן. תן לך שאתה מתחיל ואתה עושה את זה ואת זה, ואז גם יהיה לך זה.
הם לא מבינים מה אתה אומר במה. יש, הצלת אותי. יכול להיות לא יקשת רמה. יכול להיות לא יקשת רמה אדומים. זה גם יכול להיות לא יקשת רמה. אקסטרו מוב. ניצחתי. אוקיי, פוקסי גם טוב. מה יש גם טוב? למה זה כזה גרוע היה? תראה, פוקסי גם טובה. פוקסי גם טובה. נראה לי יותר בחלל. אקסטרו בוב. לא מאמין. לא מאמין. לא ידעתם שיש פרסום בחת נפי. חיי פתאום טוב על המון. הרבה יותר טוב. תראה. והוא להשתמש, כן? זה לא נכון, הוא להשתמש בזה. ואני לא השתמש, אתה יודע שחיית הרבה יותר טוב. אתה מצליח. חיית הרבה יותר טוב על המון הזה, אומרי צדק. כי היא משאירה הרבה אקסטרו. זה כמו בילי בום, הוא שואב צבעים ואז נשאר עם רוב צבעים בצבע. אוקיי, יש לו עוד. כי הוא מעצבן, אבל לא. אוקיי. אוקיי. תפסיק להיות מעצבן. אוקיי, אוקיי, אי אפשר לקרוא. אוקיי. אוקיי, תשאר את הקורה. מזלת לא עוזרת. אוקיי, יש לו אקסטרה זמן. בין כמו טוב. זה לא עובד לפוקס. אם זה עובד לפוקס יזה. אוקיי. ניצחתם. בוסטר רדי. כדאו. למה היית חייב לשאוף את הכחולים? אוקיי. זה בסדר לבינתיים. כן, ניצחתי. זה בסדר לבינתיים, ניצחתי גם. אוקיי, ברור שלי. תעשה מהר, אני מה חזור. מה יש? רוב תודות. אקסטרה מול. יש? אקסטרה מול. ניצחתי. איזה ניצחון. לא הפסד ולא שניון. בקל ניצחתי. אתה לא נראה לי למה. לא ניצחתי. תלוי, אני יכולה להגיד מישהו מבוגר מעצבן. מאוד פעם יהיו עוד מעצבן, כי יש הבלונים. למה אני תמיד מתחיל? למה אני צריך לתמיד? איזה מתחיל? אולי אני צריך לי פה. אוקיי, זה הקל. אוקיי, זה הקל. למה אתה חוזר חיים מהתח הקטן שלי? ניצחתי בקל. קל קלילאו. אוקיי, אתה מנצח את זה. פיינל ראונד, יור טרן. יש לי אקסטרה שעולה לי מענה. אקסטרה מוב. בוסטר רדי. אשם. אם אתם במוד הזה, תקנו חללית, לא אכפת לי, אני פורסת רצח על המוד הזה. אני פורסת. ראיתי מה זה טוב, שהתחלתי לשאת עם משחק אחד. יש לך אקסטרה מוד. אקסטרה מוד. לזה התכוונתי. איפה? הנה.
Check it out. That's funny. Get my soul out. What's good up? Not yet. Yes, we are. הבני צחון מתוק, אני על 201 והוא רק על 9. מה? די. מה? עצמם, הוא לא יחסתמור. ניצחת. לא. אני ניצחתי גם. אני צריך רק לנוח עצמם. אתה לא. לא ניצחתי. יש לי גם את זה. אוקיי. אוקיי, איזה קול זה. אבל יש לו ברק בפתיס. אבל לא אשתמש. אוקיי, נכון. רוב תודות. עוד חמצים זה. בן אדם מטורף. הבן אדם מטורף. למרות שנצח. תודה קפטן מצחה. או שלא. תודה לה לרצת מתחונות מדעים. אוקיי, הוא גרוע. אוקיי. סוף העונה עוד 6 ימים. והפרסים פה גרועים. זה העונה הכי גרועה שהייתה. אבל אולי העונה הבאה. העונה הכי טובה זה היה העונה של החוקר. זה היה העונה הכי טובה. הביאו שם פרסים מטורפים. הביאו קופסת לגינדר של 3. עוברית, קלוט, קלוט. השרביט שלו יש לי את זה בגאדג'ט. לא יש את השרביט ולא יש את זה בגאדג'ט. Your turn. חבלה שרליט. אוקיי, אני בחיים לא עושה את זה. אוקיי. איזה בת נצחה, אין לי חללית. אוקיי, הוא על 37 מולך. יש לך חללית. לא, אני אשלח לי רק אחת. מה, אני אשחק איתה? יכול להיות שהפסדתי. אני אשחק עם... ויגי! לא. אה, נכון. יש לך רגדן ויש לך דוקטורס. תראה, אני התחלתי. פוקסי. לא כדאי. מה לא כדאי? זה פוקסי. הוא יותר טוב מפוקסי. רובוט? למוד הזה? מה אתה חיים מפרקי? רובוט יותר טוב למוד הזה. אני יודעת פוקסי. אבל... זה יותר טוב. רובוט הרבה יותר חזק מפוקסי. היית חייב להביא את המוד. היית חייב להתכוון מהניסחה. בלי מאמץ, ניצחון כלול. ולא מאמצים. וואו! שלחת לי, וואו! תודה על המחמאה. אוקיי, שתי ניצחונות, ונראה לי שקיבלתי. שתי גזמנתי! יכול להיות, עוד שתי ניצחונות. עם החללית! אני לא רוצה שאני אלעד. מסכן, אני גדול ממנו באלף. גביעים. הנה ווף ווף שלך. ככה אתה קורא לו? אוקיי, אני על 15 בפעם ראשון. בלי לעשות מאמר! אוקיי! האמת נראה לי שהפסדת את זה על מה אני אעשה? לא אמרה לשקר לך? אני צריך לשקר על בן דוד שלי?
אוקיי, נראה לי שהאמת אולי נצלח את הרוב הסיכון שלו. היי, שקט. וואו, איזה גרוע. אוקיי. בוסטר רדי. לא היה אקסטרם. מה? לא יש לי אקסטרם. עוד אקסטרם. יש לי. איזה טוב אתה, חללית. חללית? אני אתן הכל. אוקיי. אוקיי, הוא לא משחק, הוא עשה רק תור אחד. היה לי רק פעם אחת. מי אתה אומר שניצח? אני ניצח. לא, הוא משחק שלי. חסר לו עוד 100, בדיוק 100. איך זה קורה? איך זה קורה? אני בשוק. ביי ביי. זה פצצה משהו. לא יפה! למה אתה מקלל? מה אמרתי? שמעתי את זה! מה אמרתי? לא אמרתי את זה. אז מה אמרת? אוקיי, טוב, נראה לי שאני צריך בין. לא בטוח. אני לא בטוח. איך הוא ניצח אותי? תיכף לך מבינה הסרטון שלי. אוקיי, זה היה הסרטון שלי. אז יאללה ביי.